שמי רעות זוארץ, אני בת 32 כבר, קוסמטיקאית מקריית האומנים, מרמלה. הצטרפתי לסטודיו כי רציתי להגדיל את מסת השריר שלי, ורציתי לבנות חיטוב. אמנם הייתי רזה ושמרתי על תזונה, אבל עדיין לא הייתי כמו שרציתי להיות. והגעתי לפה והמסת שריר גדלה, שרירים התחילו לצוץ, והפס בבטן התחיל לבצבץ, והיד האחורית התחילה, לא יודעת בכלל שהיא יכולה להיות קיימת אצלי. וזהו, ראיתי את התאומים שלי, פתאום כאילו כל מה שרציתי השגתי, כל השרירים שרציתי שיבלטו התחילו לבצבץ, וזאת הייתה המטרה, מסת שריר. עכשיו השריר קצת גדל לממדים אחרים, אבל הם עדיין קיימים. בזכות האימונים אני יכולה להגיד לכם שאני הרבה יותר חזקה, הגב פחות כואב לי, אני הרבה פחות עייפה והרבה פחות בחילות. אז לא להתלבט, פשוט להגיע ולהתאמן. אפילו שבהתחלה קצת קשה, אחר כך זה עובר ושווה הכל. קיבלתי מהסטודיו הרבה. את האמת שכל הזמן התאמנתי, אבל אף פעם לא באמת הגעתי למה שרציתי להגיע. ובזכות ההתמדה שלי באימונים בסטודיו דודי פיט, הגעתי גם סיבולת לב ריאה, גם שרירים, גם אנרגיות, גם חברות חדשות, גם מאמנות מדהימות. הכל היה לי במקום אחד. התאהבתי, התמכרתי.